אביבקה מההתחלה, או זה נקרא מחולק לסלוקות, סלוקה ראשונה, שזה קטעים, ובקטעים כל קטע שזור לקטע הבא, ובעצם זה מתאר תהליך של התודעה, כל התהליך שלה לחזור חזרה למי שאתם, לעצמכם. הוא מתחיל, I bow to Govinda whose nature is bliss supreme, who is the Sadguru, who can be known only from the import of all knowledge, and who is beyond the reach of speech and mind. I bow to Govinda whose nature is bliss supreme. פה הוא בעצם משתחווה לעוד שם גובינדה, שגובינדה יכול להיות גם בחלום אותו אדם ששיתף אותו, שהוא בעצם מסמל את המקור, בלי סופרים. רק המקור לא יכול להיות אדם, נכון? כי למקור שזה דממה מוחלטת או שקט מוחלט שלא משתנה, למקור אין גוף ולמקור אין מחשבה. זה אומר, זה לא אדם, נכון? כי אנחנו אומרים, אני בן אדם כי יש לי גוף ויש לי מחשבות, אישיות סביב הגוף שנוצרה. למי שאני באמת, שזה המקור, אין את השניים האלה, כן? זה אומר חסר תכונה, חסר שם וחסר צורה. עד כאן בהיר? אז הוא בעצם משתחווה למקור, וזה גם עוד משהו סימבולי של התמסרות, וגם האגו מוכן להתמסר למשהו שהוא הרבה יותר עוצמתי וגדול ממנו. ומכיוון שמי שאתם באמת הוא חסר גבולות, הוא המקור של הכל, הוא הרבה יותר עוצמתי, הוא הדבר היחידי שהוא ממשי. ואז הוא ממשיך, who is the Sadguru? Sadguru זה עוד, זה בעצם הגורו של הגורו. ואם נלך ונראה, נבין מה זה גורו, גורו זה לא בן אדם. גורו זה עיקרון. ידע זה עיקרון. זה אומר, העיקרון הזה, אם התודעה משתמשת בעיקרון הזה, זה יחזיר אותה למקור. כלומר, זה לא אישי, זה לא אדם, זה לא אישיות. כן? זה יכול לעבור דרך אדם, רק זה לא האדם עצמו. זה עיקרון, כן? ופה הוא מצביע שזה who is the sad guru, זה הגורו של הגורו, זה אומר העיקרון הזה יחזיר את התודעה למקור, שזה הגורו של הגורו. כן? בגלל זה הם קראו לזה sad guru. זה רק עולם של מונחים, הם לא כל כך חשובים כמו ההבנה למה זה מצביע. בעצם התודעה שמבולבלת, ברגע שהיא נחשפת לידע, היא נחשפת לעיקרון אוניברסלי. העיקרון הזה, אם היא נצמדת לעיקרון הזה, העיקרון הזה יחזיר אותה להתמזג לתוך הדממה שהיא מוחלטת, שפה הוא מתאר אותה הסד גורו. והוא ממשיך, who can be known only from the import of all knowledge. אז אותו מקור יכול, אפשר לדעת את זה רק על ידי ידע. זה אומר שמישהו נחשף או התודעה נחשפת לידע. And who is beyond the reach of speech and mind. ואז הוא סוגר את זה שבעצם על ידי ידע, אותו עיקרון, אפשר לדעת את עצמך, וזה מעבר
מילה במחשבה. כלומר, אני לא יכול להבין את זה, כי ההבנה היא תהיה מנטלית, אני לא יכול לדבר את זה, רק אפשר לדעת את זה ולחוות את זה, כי זה הטבע שלכם, של עצמכם. זאת היא בעצם הסלוקה הראשונה שאיתה הוא פותח. הסלוקה הבאה, השנייה, הוא בעצם בא ומצביע על תהליך אבולוציוני. והוא מתחיל, for all beings a human birth is difficult to obtain. Rarer than that is Brahmanhood, שזה סטטוס. Rarer still is the attachment to the path of Vedic religion. Higher than this is erudition in the scriptures, discrimination between the self and the not self, realization, and continuing in a state of identity with the self. This comes next in order. This kind of liberation is not to be attained except through the well-earned merits of 100 crore of birth. אז בואו נפתח את זה, נפרק את זה. For all beings, a human birth is difficult to obtain. בעצם פה הוא מצביע שלידה כאדם זה קשה להשיג. לידה באיזה מונח? להיוולד כאדם. להיוולד כאדם קשה להשיג. מה זה אומר? מה זה בכך חשוב? כאן מישהו יכול להגיד, מה זה מעניין אותי? הסיבה שזה חשוב זה שכל עוד כבר אנחנו פה מדמיינים וחולמים את זה, זה בעצם קשה להשיג את זה. מה אנחנו הולכים לעשות עם זה? האם אנחנו הולכים לבזבז את זה? את הזמן? ובעצם לאבד בתוך חלום? או האם אנחנו הולכים להשתמש בזה כדי להתעורר מהחלום? כי זה קשה, כי הרבה אנשים בעצם אומרים, או שהם מחכים, בזבזים את החיים, רק מחכים שהם יחלפו, כי הם סובלים, לא מבינים בכלל מה הם עושים פה, או שהם טוב, כבר נעשה איזה משהו, ומפוקסים על דברים שהם לא מהותיים בכלל, כי הם לא מבינים מה המהות עדיין, אין להם שום הבנה, לתודעה היא לא מבינה. אז פה זה יכול לעשות מין איזה שיפט רגע, כבר בגוף, כן? ככה זה נראה, לפחות אני מדמיין שאני בגוף, אז אולי הוא לא כל כך קל להשגה, מה אני הולך לעשות עם זה? כי התודעה תתחיל להפנים באיזשהו רגע שכל מה שיש לה זה זמן. מה זה אומר? מהרגע שהיא מתעוררת עד הרגע שהיא הולכת לישון או מתעלפת מהעולם, יש מספר שעות. מה במספר שעות היא עושה? איפה היא שמה את תשומת הלב שלה? וכל אחד כמה שהוא יכול לשים, שיש כמובן סיפור מפורסם, שזה יותר בעולם העסקים, זה מלמדים סטודנטים, איזה פרופסור מפורסם, בא לסטודנטים, הוא מביא צנצנת גדולה, והוא אומר להם, אתם רואים את הצנצנת? ואז הוא מביא אבנים גדולות, יותר קטנות, חצץ, חול וכלי מים. ואז הוא שואל אותה, איך אתם מציעים למלות את הצנצנת העריקה הזאת שהיא תהיה מלאה לגמרי? אז באופן הגיוני, קודם שמים מה? שמים את האבנים הגדולות. אחרי זה שמים מה? את האבנים היותר קטנות. אחרי זה שמים מה? את החצץ. אחרי זה שמים את החול, ובסוף שופכים את המים וזה מלא עד הסוף. ואז הוא שואל אותה, את זה ראיתם עכשיו את הניסוי הזה? יש לנו קערה או צנצנת מלאה עד הסוף.
מה המוסר השכל? מה אתם לומדים? ואז כל אחד משתף, ובא, הוא בא ומצביע. את הדברים הכי גדולים והחשובים בחיים, תשימו אותם כעדיפות ראשונה. את הדברים שאחרי זה יותר פחות חשובים, יותר קטנים, בעדיפות שנייה. וככה, שלישית, רביעית וחמישית. ככל שאדם בעצם יש לו הבנה יותר עמוקה בעצם מה קורה פה, כל מה שאני תופס בעולם, כל מה שקורה במציאות, כל מה שקורה בחלום, בשביל מה הוא? בשביל שאני אשיג יותר דברים? בשביל שיהיה לי יותר טוב, יותר נעים, יותר נוח, יותר מהנה? בשביל מה? מה זה כל המופע הזה פה? אם אני אבין שכל זה הוא רק בשביל דבר אחד, בשביל להתעורר, הכל מאורגן בשביל כל אחד להתעורר. אם אני מבין שזה הדבר הכי, הוא המהותי והיחידי, הוא הכי חשוב, לא? להתעורר ממה? מהחלום. זה יכול מאוד להיראות שהמצב הזה נראה אמיתי, מצב עירות, רק המצב הזה לא שונה ממצב חלום. גם בחלום בלילה, לכל אחד החלום נראה אמיתי לגמרי. רק כשהוא מתעורר מהחלום, מה הוא מבין? שזה היה רק חלום, שום דבר מהחלום בחלום לא באמת קרה, הוא לא היה אמיתי. גם אם חלמתי בחלום שהשגתי משהו, לא השגתי כלום. גם אם חלמתי בחלום שאיבדתי את הכל, לא איבדתי כלום. אני מבין ששום דבר לא קרה. עד שאני לא אבין שהמצב עירות הוא בדיוק, בדיוק כמו מצב חלום, אני לא מתעורר מהחלום הזה. ההבדל, יש שני הבדלים לכאורה מהמצב חלום למצב עירות. אחד, מצב חלום הוא קצר, מצב עירות הוא ארוך. מצב חלום, האגו, האני, הוא מתממש רק באופן חלקי, חצי, הוא לא באופן מלא. במצב עירות הוא מתגשם באופן מלא, כי יש גם תפיסה של גוף פיזי, למרות שבחלום אני גם תופס גוף פיזי. רק במצב חלום החושים סגורים, במצב עירות החושים פתוחים. Okay? אז כל הדבר שנראה לנו כל כך אמיתי, זה בשביל שנתעורר ממנו. ונבין שזה בכלל לא אמיתי, וזה לא, וזה בעצם לא מי שאני. למה זה לא מי שאני? למה זה לא אמיתי? זה דבר שעלייך לגלות. ואם נסתכל על איך אני אתחיל לבחון, אוקיי, החפצים הגשמיים מתקיימים בפני עצמם? אולי לראות עם הספר השני שמה שאנחנו רואים זה בעצם במחשבה שלנו. אוקיי, אז האם העולם הגשמי מתקיים מחוץ למחשבה? האם העולם הגשמי מתקיים בפני עצמו? כאילו בשבילי באותו רגע הוא לא מתקיים, אבל הוא באיזשהו מקום קיים. רק האם את יכולה לחוות חוץ מאת עצמך עוד משהו? לא, אפילו אני יכולה לחוות רק את עצמי, אבל גם משהו שנגיד אני, הוא לא קיים בשבילי עכשיו, אז הוא כאילו לא קיים, אבל נגיד כמות דברים באותו זמן שאני לא חוויתי ולא נמצאתי. איך את יודעת? אם באותו רגע, אחר כך אני באה למחרת, אני רואה שקרו דברים שלא הייתי שם, אבל הם קרו, ואני צריכה לעשות דברים בשביל זה, או רק באותו רגע יצרת את זה. יצרת את המצב שקרה אפילו. כי את תופסת אותו. ברגע שאת תופסת משהו, הוא מתקיים. הוא בעצם התווצר, נוצר. התהווה.
לכן, כל עוד אתם תופסים את המחשבה, אם אתם, אם היא, מי שתופס את המאמין שהיא אמיתית, אתם בעצם מזינים אותה. ממשיכים שהיא תתממש. ברגע שתופסים אותה ורואים אותה כלא אמיתית, אין מי שמזין אותה יותר. כי יכול להיות, זה ללכת יותר אחורה. זה התחיל להפנים שני דברים לבחון. האם העולם נמצא בעולם, העולם הגשמי נמצא בעולם המופשט של המחשבות, או העולם המופשט של המחשבות נמצא בעולם הגשמי. אז האם המחשבה נמצאת בתוך העולם הגשמי, או העולם הגשמי מתקיים ונמצא במחשבה? ואז לראות מה תלוי במה. זה דבר שיש להתעסק איתו, להגות עליו. בואו נמשיך. הוא ממשיך, אז הוא אמר, A human birth is difficult to obtain for all beings. לכל beings בעצם זה כל היצורים חיים. הוא לא דיבר human beings. הוא אומר, לכל היצורים חיים, גוף, a human birth, לידה של אדם, זה קשה להשיג. יותר נדיר, rare than this, is Brahmahood. זה איזה מצב של סטטוס, שבעצם בהודו היו קסטות. שהקסטה הכי גבוהה היא קסטה שבעצם הידע מאוד חשוב להם, Brahmahood. שבעצם זה להצביע גם שידע הוא מאוד מהותי. שבללא ידע התודעה לא יכולה להשתחרר, ולא רק זה, כל דבר שאדם אפילו מדמיין שהוא מצליח בעולם, זה על ידי ידע שהוא רכש לגבי הדבר. לא? אחד למד לנגן, רכש ידע, והוא פתאום אומן מצליח מאוד. אחר לצייר, הוא רכש ידע. אפילו אם זה נבע מתוכו, כן? זה לא דבר, לא צריכים ללכת לבית ספר, אנחנו לא מדברים על ידע כזה. ידע שהוא נמצא בתוך כל אחד. כלומר, גם בשביל התודעה לחזור חזרה הביתה, נדרש ידע, כמו שהיא לצאת החוצה ולהצליח בחוץ, נדרש היה לה ידע. ידע אתה מתכוון על להתאמן? בלי, על להתאמן על מה? כלומר, הייתה ידיעה וידע על מה להתאמן, לא? כן. היה שם ידע. כמובן שפעולה נובעת אחרי ידע. לפני ידע, פעולה אולי תהיה אחרת, תניב תוצאות אחרות. גם להגיע הנה, נדרש היה ידע. היה רצון, היה ידע ואז פעולה. אם לא היה לכם את הידע איך להגיע הנה, היה לכם רצון להגיע, הייתם לוקחים פעולה, רק הייתם מגיעים למקום אחר, לא הנה. כאן הוא גם מצביע על קסטה או היררכיה, כי בעצם יותר קשה לתודעה לעשות עבודה, או לאדם לעשות עבודה, אם יש לו שלושה דברים שהוא struggle, במאבק. כן? שזה אוכל, food, clothing ושלטר. אוכל, ביגוד ומחסה. אם אדם מתעסק בשלושת הדברים האלה, קשה לו מאוד לעשות עבודה. אלא אם התודעה ממש כבר מוכנה, אז זה לא משנה לה. רק אם היא לא ממש מוכנה, בתהליך של האבולוציה, היא צריכה את שלושת הדברים האלה בשביל שהיא לא תהיה מוטרדת בשביל לעשות עבודה.
מי שיש לו, אין לו אוכל, והוא בתגובה לרעב, הוא לא יכול לעשות עבודה, הוא לא מעניין אותו. קודם כל הוא יהיה בהישרדות. תנו לי למצוא אוכל, להשיג אוכל. אחרי שהוא מצא את זה, אם קר לו, הוא גם לא ישרוד. הוא חייב, הוא ימצא משהו בשביל שיהיה לו מיגון, מעיל, כי אם קר. ואם הוא רוחות וגשם, והוא דבר ראשון יחפש מחסה. שלושת הדברים האלה. רק אז הוא רגע יוכל לשבת בשקט, ואולי הוא יפנה את מבטו פנימה. אולי. כן? ואז הוא ממשיך. Rare still is the attachment to the path of Vedic religion. יותר נדיר זה בעצם הצמדות לאותו לדת שבהודו. הסיבה שהדת הוא כבר התעסקות במשהו יותר מופשט. זה אומר, הם לא רק מתעסקים באוכל, ביגוד ומחסה, גם יש להם את האפשרות להתעסק במשהו יותר מופשט. כן? שזה מראה, מתחיל את האבולוציה של התודעה לנוע למופשט. נכון? זה אומר, מתחילים לכאורה בהכי גשמי, לידה, פיזי. כן? אחרי זה, בלידה, בפיזי, איזה תנאים יש? האם יש את שלושת התנאים של אוכל, ביגוד ומחסה? אחרי זה, כשיש את שלושת הדברים האלה, האם התודעה נעה ומתעסקת יותר במופשט? מופשט זה עולם המחשבות. כן? אחרי זה הוא ממשיך, higher than this is erudition in the scriptures. יותר גבוה זה בעצם לימוד של הכתבים. הכתבים לפחות מתעסקים רק בדבר אחד. הכתבים מתעסקים בין מי שאתה באמת לעולם המחשבות. מי שאתה באמת ולעומת מה שאתה מאמין שאתה וחושב שאתה, שזה גוף ומחשבה. צורה ושם. בסדר? אז הוא מדבר יותר גבוה, זה לימוד בכתבים, ואז ברגע שנוגעים בכתבים, השלב הבא שקורה זה discrimination between the self and the not self. זה בעצם הבדלה בין העצמי לבין הלא עצמי. עצמך, אז בואו נעשה, רק נבין מה זה הבדלה בין העצמי ללא עצמי. מה זה העצמי? אם נגדיר אותו, העצמי הוא חסר שם וחסר צורה, נכון? חסר שם זה אומר אי אפשר להגדיר אותו, והוא ללא גוף, כן? הוא ללא תכונות. אז בכל זאת, אם אין חוויה ואין ידיעה עצמית, אז איך התודעת תעשה הבדלה? נדרש לה נקודות ייחוס שבהתחלה היא תתייחס אליהן. זה אומר, הוא חסר תכונות, אז כל תכונה שניתן לעצמי זה לא. אם נדמיין את זה, זה לא. אם נחשוב את זה, זה לא. אם זה משתנה, זה לא. כי העצמי הוא לא משתנה. כן? אם יש לו התחלה ויש לו סוף, זה לא. זה אומר, העצמי הוא לא משתנה, הוא ללא התחלה, ללא סוף. כן? הוא ללא שם, הוא ללא צורה. זה אומר, העצמי הוא תמיד שלילה. כן? שמתם לב? הוא ללא תכונות, ללא שם, ללא צורה, ללא גבולות, ללא התחלה, ללא סוף. הוא לא נולד, הוא לא מת. כן? הוא ללא. כן? זה העצמי. והלא עצמי? הלא עצמי הוא שם, הוא צורה, כן? הוא נולד ומת, הוא מתחיל ונגמר,
הוא מופיע ונעלם, כי זה מה שהמחשבה עושה. זה בתנועה, זה משתנה. זה זמני, כן? בדיוק הפוך מהעצמי שהוא נצחי. כי משהו שאין לו התחלה ואין לו סוף, מה זה? הוא נצחי, הוא אינסופי. זה אומר, הלא עצמי הוא זמני והוא לא נצחי. זה אומר בחלוף. אז כבר רק זה מעורר את היכולת הבדלה, לא? אם התודעה תצליח למצוא את הקריטריונים של לא משתנה, לא מופיע, לא נעלם, ללא התחלה, ללא סוף, ללא תכונות, מה? אם התודעה תמצא את זה, אז היא מצאה את, את העצמי, את האמת. אם היא לא מוצאת את זה בשום דבר, אז היא תוכל לבטל את זה. זה לא אמיתי, וזה לא העצמי, זה לא האמת, וזה לא העצמי, נכון? כי התהליך הכי בטוח בשביל התודעה לחזור להתמזג לעצמי, זה תהליך של שלילה. לא צריך להאמין, יש לראות את זה. כן, וכאילו לראות, לראות ולהשתכנע שזה נכון. כי אני שואלת האם זאת האמת, וכאילו לא תמיד אני משוכנעת שזה האמת. כאילו האמת שעכשיו אמרת אותה, איך אני יודעת באמת שזה האמת? את לא יודעת. יש לך לחקור את זה, בתוכך. כל מה שנאמר פה לא יכול להיות האמת. כי עוד פעם, האמת היא מעבר לכל מילה ומחשבה, נכון? הוא התחיל את זה בסלוקה הראשונה, זה אומר אי אפשר לדבר את האמת, אי אפשר לחשוב את האמת. אפשר רק לחוות את זה באופן ישיר, כי זה האמת, זה אתם, זה עצמכם. עוד פעם, זה מעורר את היכולת הבדלה. אז הכתבים בעצם מעוררים, הוא אמר, זה לימוד בכתבים, שזה לא, מה זה לימוד בכתבים? זה יכול להיות מתעתע, לימוד הקונוטציה, לימוד בכתבים. זה לקרוא משהו ולהעמיק לתוכו, כי כל הכתבים נמצאים איפה? בתוך כל אחד. אז בעצם הכתבים רק מעוררים את להפנות את המבט פנימה, לעורר ולראות כל מיני מנגנונים. כי מה שקורה, נניח אדם עושה רק חקירות, יכול מאוד להיות שהתודעה תפספס מלא מנגנונים שהם מאוד עדינים, שהיא לא רואה, כי היא חוקרת רק דברים יותר גסים. את הסיפור של עצמה, את התגובתיות, את המסכנות, את הכאב, את הכעסים. זה הכל מאוד גס. יש מנגנון מופשט של התודעה שכל התגובתיות והאישיות ורוכב עליה. כן? שהאנשים נאורים ומשוחררים ראו, עברו את כל המנגנון, ואז מתוך חמלה, הבנה, מתוך לא יודע אפילו מאיזה סיבה, השאירו את זה הלאה, בשביל שהתודעה יהיה לה סימני דרך חזרה למי שאני, לעצמי. ואז הוא ממשיך. לימוד בכתבים, הבדלה בין העצמי ללא עצמי, זה אומר, אפשר, עוד דוגמה, זה הבדלה בין מי שאני למה שאני לא. אז מה אני לא? אני לא הגוף, ואני לא כל עולם הרעיונות והמחשבות. מי אני? מעבר. ואז יש בהירות להבדיל בין מה אני למי אני. כי רוב האנשים יודעים מה הם, הם לא יודעים מי הם.
אז חשוב לעשות את ההבדלה הזאת. ואז, אז הבדלה בין מי שאני למה שאני, וההבדלה הזאת מובילה ל-realization, בעצם התעוררות לעצמך. ואז continuing in a state of identity with that. ואז להמשיך להיות במצב של הזדהות עם עצמכם, עם מי שאתם. This comes next in order. זה בעצם השלב הבא שמגיע. אז פה אמר, לימוד בכתבים, הבדלה, התעוררות לעצמך, ולהמשיך להזדהות עם עצמך. זה אומר למקד את תשומת הלב על מי שאתה. כן? שזה בעצם חתירה לתוך עצמך, שהיא לא מנטלית. This kind of liberation, המצב כזה של שחרור, is not to be attained except through the well-earned merit. זה אומר, המצב הזה לא נוצר חוץ מהרבה דברים טובים שהתודעה עשתה in a hundred crore of birth, בהרבה הרבה לידות. זה אומר, היא עשתה כבר כל כך הרבה דברים טובים שיש לה את החסד גם לכמיהה לידע, גם יש לה את המוכנות להעמיק לתוך הכתבים, יש לה את המוכנות לעשות הבדלה בין מי אני למה שאני, כן? יש לה את המוכנות בעצם שקורה בהתעוררות יש התעוררות לעצמך, ואז יש לה את המוכנות למקד את תשומת הלב בזה. כן? שפה בעצם הוא מצביע על חסד, זה כתוצאה מחסד. זה אומר, יכול מאוד להיות שאנשים שמעניין אותם ונמשכים כבר לידע, יש כבר כל כך הרבה חסד מאחוריהם. וכל כך הרבה מוכנות, וזה לא משנה כבר גיל, כן? שזה מאפשר להם גם לעשות הבדלה בתוכם לתודעה, גם להתעורר למי שאתה, וגם להישאר עם תשומת הלב על עצמך ולהבין שזה הדבר היחידי שהוא אמיתי. אין עוד דבר אחר, אין. אז זה בעצם הסלוקה השנייה. נעצור איתה, שכל אחד יפנים ויתבונן ויראה מה הוא רואה ומה הוא יכול להקיש כתוצאה מזה בשביל שהנכונות, הנחרצות בתודעה תהיה יותר, תלך ותהיה יותר חזקה בשביל לשים את המשקל, מה הדברים החשובים לעומת הדברים שהם פחות חשובים. כי אם נחזור, מה הכי חשוב? משהו שאמיתי או משהו שדמיוני? או מה יותר חשוב? משהו שהוא אמיתי או משהו שהוא דמיוני? משהו שהוא נצחי או משהו שהוא זמני? אז כל אחד יעשה את החושבין בינו לבין עצמו ויראה כמה זמן הוא משקיע ושם על זה. ואני אתן דוגמה על זמן נוספת. אם אני מתעורר בבוקר, יוצא מהבית, ועכשיו אני הולך ועושה מלא סידורים ונוסע לתל אביב, ומשם אני נוסע להרצליה, ואחרי זה אני נוסע לחיפה, ואחרי זה אני חוזר הביתה, נסעתי 150 קילומטר באותו יום, וזה לקח לי 10 שעות. אז עברתי 150 קילומטר, זה ברור לכולנו, נכון? אני במינוס של 10 שעות, ואני באותה נקודה שממנה יצאתי, רק פחות 10 שעות. זה אומר,
נקודת ההתחלה הייתה בבית. נסעתי, לקח לי כל הסיבוב הזה 10 שעות, חזרתי לאותה נקודה, אני באותו בית. 150 קילומטר עברתי, אני במינוס 10 שעות. אז הדבר היחידי שיש לי זה הזמן. מה אני עושה בזמן? אז מה עשיתי ב-10 שעות האלה? זה מה שחשוב. שכל אחד ייקח את זה לתשומת ליבו ויפנים את זה. ובינו לבין עצמו יעשה חושבים. אני לא חושב, אין לי רעיון בשביל אף אחד מה טוב, בשביל אף אחד. גם זה לא כל כך חשוב מבחינתי מה כל אחד עושה או לא עושה עם הזמן. זה בינו לבין עצמו. אולי הוא רק יבין, וזה יעורר בו את היכולת, אם יש בגרות מספיק, מה הוא עושה עם הזמן. כי זה הדבר היחידי, באותו זמן יש, התודעה יכולה לעשות עבודה, וגם אם חווים את עצמכם ואין זמן, זה להישאר ממוקד על זה. החוויה של עצמך ללא זמן. אז מימד הזמן נעלם, כן? ועד שהתודעה לא נעלמת באופן מלא, אז הזמן יתחיל כל פעם, ואז בזמן הזה למקד את תשומת הלב בזה שהוא מעבר לזמן. ככה היא נעלמת. ככה התודעה נעלמת. וגם אם לא, לפחות שהיא תתיר את עצמה, תנקה את הירוקת שמסתירה מסתירה את המים של האגם. אז נעצור עם אביבקה לעכשיו. שאלה קטנה.